וואלה היום אין הרבה חדשות טובות ואני חייבת להגיד לכם מה שטוב קרה ראש נשיאת אנטישמיות באוניברסיטת ארוורד זה הבינה שקונטקסט זה בגניבה ספרותית מי שגונב זה שש פעמים זה קונטקסט יותר מדי לא טוב להמשיך להיות נשיאה וזה זמן ללכת הביתה אז אני רוצה לברך אותה קלודין גיי שיהיה לך בהצלחה בגניבה הספרותית שלך יש מקומות טובים בשבילך יש, אפילו בישראל יש מקום זה נקרא בית הגניבות העליון, אולי גם פה הם מחפשים מישהי כמו שצריך קצת לעשות גניבה ספרותית. את מוזמנת לפנות אליהם, אני רוצה לאחל לך שלום שלום ולא להתראות, בהצלחה בגניבות הבאות שלך. וכל האנשים, אני מקווה שעכשיו השכלה הגבוהה שיש גם באוניברסיטת ארווארד, גם כל האוניברסיטות, גם שיש בעזה של האונר"א, שנמצאים למעלה למעלה, השכלה גבוהה גבוהה, שיש זה בתוך הגג, איפה שמחזיקים את החטיפים ולא נותנים להם שום חטיפים לאכול ומעריבים אותם. אני מקווה שהשכלה הגבוהה שיש לנו גם באוניברסיטת ארווארד וגם בעזה, אני מקווה שזה יעלה מדרגה. שתודה, תודה רבה ולילה טוב.